אנחנו חוזרים לפינה ההיסטורית המיתולוגית שמישהו משחק לי פה במיקרופון, של הפייק ניוז, כי פייק ניוז נהפך למושג, אתם תאמינו או לא, תכף אתם תראו. אז רותם גרוסמן, היועץ והשותף בדני לוי תקשורת, שהוא איש הפייק ניוז שלנו, הוא פייק אחד ראשי, נמצא פה איתי, אבל איתנו גם יורם בן ציון, ממייסדי האתר פייק ניוז, il.com, פייק ניוז מישראל, אהלן, ערב טוב, מה שלומך? ערב מעולה. אני שמח שאתה איתנו, אתם תראו על האתר, הנה כבר האתר מראה את הרול שלנו, מראה את האתר שלכם, רותם. למה הבאתי אותו היום? כי הוא בחור חתיך. ברור. אוקיי. הוא בעצם הצל הסודית מכיר בסרטי פעולה שיש כאילו את זה שלוחם בשטח, ויש את הבחור על המחשב. הוא כמו קיו של ג'יימס בונד. בדיוק, הוא האיש על המחשב. פחות חכם. לא, אף אחד לא חכם. ככל שהסרטי פעולה מתקדמים יותר, הוא הופך להיות המרכזי, והגיבור בשטח פחות. לגמרי. אבל עדיין, זה ג'יימס בונד. כן, אבל בוא נעבור לפני. הוא יושב על המחשב, ושמתי לב שבאמת נהיה פה איזה אליינס כזו, בריתות. של כל מיני, יש כאלו שלוחמים בבוטים, יותר טכנולוגיים, יש כאלו שבודקים פקט צ'קרים. אז יורם, בוא תספר לנו קצת על האתר. מתי הוא קם, למה עשית את זה? ויצא לך טוב, כי היום כל העולם וכל ישראל מדברת על פייק ניוז. פייק ניוז. ספר קצת. לא רק היום, כבר כמה שנים כל העולם מדבר על פייק ניוז. דונלד טראמפ נתן לכם איזה בוסט קטן לעניין. בוסט ענק לעניין. תשמעו, הוא הפך את הדבר הזה לקונספט. עד היום קראו לזה בכל מיני שמות, תעמולות, עניינים, כל מיני דברים כאלה. אבל הוא באמת נתן איזה קונספט ממש מילולי. אז כן, אנחנו הקמנו את האתר הזה, אני ושותף שלי. שותף שלי קוראים לו שחר סטי, הוא מגיע מתחום התקשורת, אני מגיע מתחום הפרסום, מענף הפרסום. לפני 3 חודשים, פחות, קצת פחות, הקמנו את הדבר הזה, עולה לאוויר. ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם יצרנו פלטפורמה להתמודדות עם משברים. fakenews.il.com או fakenewsisrael בפייסבוק. זה בעצם משהו שהוא כלי עבור בן אדם או מותג או כל דבר אחר שנפגע כתוצאה מפייק ניוז. אז אנחנו נותנים לו כלי של תוכן להתמודד עם הדבר הזה. אם עשו עליך לצורך העניין פייק ניוז, הכלים שיש לך... עשו עליי פייק ניוז כבר, חבר'ה, נו, חייך. כשיעשו עליך בפעם הבאה, פייק ניוז. עשו עליי הרבה פייק ניוז. אז בגדול אין לך יותר מדי כלים להתמודד עם הדבר הזה. אתה אולי איזו אישיות פופולרית בפייסבוק וזה, תכתוב איזה פוסט מרגש, ותסחוף איזה כמה לייקים. תלך, תגיש אולי תלונה במשטרה, זאת אומרת, תלך לעורך דין שמתעסק בדיבה, לשון הרע וכאלה. אם עשו עליך איזה מתקפת פוטים... אני מבטיח שמי שיעשה עליו פוסט פייק ניוז... הוא דווקא יזרום ו... אני משתף. תעשו פייק ניוז, אני משתף. פייק ניוז is good news. אני גם אגיב ואני אגיד לכם כל הכבוד. אין חדשות רעות. רק הני, היינו ניוד, זובי דזיין ואף בית יוד דלת, הכל בסדר. קו תחתון ב... הנה, אני זובדה מצטרף למפלגתו של גל הירש. כן, אוקיי, לקח לי שנייה לחשוב גלי. כן, התקשר לאורך. תראה, יש התעוררות, יש התעוררות של כל התאגידים גם הגדולים, שהיה נוח להם לישון, התאגידים הטכנולוגיים, פייסבוק, טוויטר, יוטיוב. בגללך, תקשיב לי טוב, ינותני, אני רוצה להגיד לכם, אני בגללך התחלתי להסתכל על מספר העוקבים שלי בטוויטר. הוא ירד, השבוע הוא ירד, הוא נפל. לכולם. מה, מאיפה הם? עד שכבר הגעתי ל-3,900, תקשיבו טוב, ירדתי ל-3,392, הורידו לי כ-600 עוקבים, שכנראה, אני מבין. לא כנראה. אבל, תקשיבו, זה קרה לי בשבוע, ואז אמרתי, בוא נה, מה כתבתי? לא, זה היה שבוע קשה. זה היה שבוע קשה שכולם שילמו מחיר קשה, ועדיין, תבין שעדיין חצי מהעוקבים שלך כנראה. לא, אני חושב שאנשים... אני ב-3,400. ואתה חושב, נגיד, הגדולים, נגיד עמית סגל שיש לו 10,000. לא, זה כבר ברור לי. חצי מהם, זה... לא, יש, גם פייסבוק עשתה קריטה, טוויטר עשתה קריטה של מלא... בפייסבוק ירדו לי גם כמה קריטי ב-5,000, ועכשיו הצטרפו 5,000. הורידו מלא פייק, הורידו מלא בוט. תספר, תספר, אתה מכיר את הסיפור של טוויטר ושל פייסבוק, תספר לנו קצת מה עשו התאגידים. אתה רואה, זה המשפר שלי עכשיו. נאמן. תספר לנו על הבחירות. זה בדרך להתרום אהבך. על הבחירות באיחוד האירופי, סיפרת. לא, יש בכלל איזשהו סוג של אישור קו, אבל השיח הזה הוא, קודם כל בארצות הברית, הוא מאוד מאוד חם. אתם יודעים, הפייק ניוז הרוסי, מאז 2016, כל מה שקרה בבחירות והכל. ובכלל פייסבוק והרשתות החברתיות הגדולות, הם תחת הכוונת, כאילו הם ממש חזק על הכוונת של הרבה מאוד ארגונים, מדינות וכל מיני כאלה. הצרפתים יצרו חוק שהוא אשכרה נועד למנוע פייק ניוז, הפצת פייק ניוז, 3 חודשים לפני
בחירות, ובכלל, כל מיני, אפילו מדינות כמו מצרים, מתייחסות לכל דף פייסבוק שיש לו 5,000 איש ומעלה, כגוף תקשורת. אתה יודע מה חשבתי לאחרונה? כאילו, על מה הערבי, מה שהיה במצרים, לך תדע, מאיפה זה התחיל מהפייסבוק? לא, אבל לך תדע אם זה היה אמיתי, לא היה אמיתי, מי? הרי יש גם את הסיפור בהודו. מטורף. בוא נאמר ככה, אלה שעינו את זה, לא אלה שהובילו את המדינה. בהודו אנשים יצאו לעשות לינצ'ים בעקבות פייק ניוז, וגזף וואטסאפ עכשיו מגבילה את ההפצה של הודעה עד לחמישה אנשים. זה הכל. זה התחיל, הודו בכלל היא תופעה בכל מה שקשור לפייק ניוז, באמת אלימות ממש קשה, לינצ'ים קשים, כתוצאה מפייקים שרצים בוואטסאפ, אין שם שליטה, אין שם יותר מדי... כל הסיפורים שאנחנו רואים שעשרות ומאות הודים הולכים מרביצים אפילו לאישה אחת, זה הכל מהודעת וואטסאפ, שמישהו כתב, ראיתי אותה עם איזה גבר או עם מישהו. לא מזמן וואטסאפ, סורי שאני מתפרץ, אבל לא מזמן וואטסאפ עשו קמפיין טלוויזיוני ראשון, שנועד לבוא ולהסביר לאנשים... וואטסאפ שייכת לאיזה קבוצה, נכון? לפייסבוק, לסטן הגדול. בכלל, גם כל הגורמים האלה, יוטיוב וזה, כולם מיישרים קו ומשנים ממש נוסחאות ואלגוריתמים כדי... מה זה אומר? זה אומר אבל שעד היום הם היו חלק מתעשיית הפייק ניוז? הם ידעו שהדברים האלה קורים בתוך המגרש שלהם? תשמע, אני רוצה רגע, בוא ניכנס רגע לראש של צוקי. הם דחפו את זה יותר. בוא ניכנס רגע לראש של צוקי, הוא יצר כלי דמוקרטי. צוקי זה צוקרברג, מרק צוקרברג. הוא יצר כלי דמוקרטי. כלי סופר דמוקרטי. הוא יצר מדינה, מדינה, בוא נקרא לה מדינה, כי יש בה מיליארדי משתמשים וזה. הוא יצר סוג של מדינה. וירטואלית. שהיא 100%. היום בעידן שלנו גיאוגרפיה היא לא רלוונטית. אוקיי? הוא יצר סוג של משהו שיש בו 100% דמוקרטיה. כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, כל עוד זה לא למשל מיני או... לא, הוא לא יכול להגיד מה שהוא רוצה. הוא חוסם, יש אלגוריתם שאומר לך מה תראה, מה לא תראה, אתה צריך לשים... לא, עד שבאו האנשים וקלקלו את הכול. ועשו את הדמוקרטיה. זה מה שקורה, חבר'ה. דמוקרטיה היא טובה כשאין אנשים. פייק ניוז הוא אויב העם. תקשיב, אתה אומר היום שכל הרשתות האלה, אני רוצה לחזור איתך לנקודה הזאת. כי אתה אומר היום שגוגל ואפל ואמזון ואיביי ופייסבוק... הם מבינים היום והם יוצרים היום כללים, אבל אנחנו ואנשים שגם מתעסקים בעיתונאים או אנשים שמתעסקים בעולם הדיגיטל, יודעים שהדברים האלה רצים 4 שנים. מה 4? 4 שנים, 5 שנים, אנחנו מכירים את התופעה הזאת כבר מאוד טוב. הרבה יותר. אז אתה מי מקצוען יותר. אבל אם לוקח 4 שנים עד שפייסבוק תגיד, אוקיי, אז אני יוצרת את הדבר הזה, אז 4 שנים היא שותפה לדבר הזה. עד עכשיו זה לא הפריע לה. אז יצרני התוכן הגדולים בעולם שותפים. עד עכשיו זה לא הפריע לה. עד עכשיו זה לא הפריע לה. לא הפריע לה, זה משהו חלק. היה לה שימוע בסנאט. ומפה זה נשאר זה נשאר. זה הכל. זה לא רק השימוע בסנאט, זה דונלד טראמפ, שבא ואמר, פייק ניוז, זה הכל. ומפה והלאה, אפילו האיחוד האירופאי, אוטוטו יש בחירות במאי, יש בחירות באיחוד האירופאי. הם בפרנויה. שאף אחד לא משתתף שם כמעט, רק 6%. לא משנה, הם בפרנויה. כן, זהו, בוא נעבור רגע לפייק ניוז. בוא תתן לנו, הערת עינינו. אז פשוט לא הגיע לכם הידיעה, אבל גבאי פרש. אני לא מאמין. כן, בואו תראו. זה קרה. לא ראית את זה? לא, עכשיו. גבאי פרש, גבאי פרש, הנה חדשות. אבי גבאי בהודעה דרמטית. רגע, תן לי לקרוא את זה בקולי המאוהר. אבי גבאי בהודעה דרמטית. הגיע העת להניח את המפתחות. אתן לחברי העבודה להחליט מי יוביל את המפלגה בבחירות הקרובות. דרך אגב, זה הסימן של החדשות. לגמרי. רק היוזר לא ראינו אותו מלא, תגיד לי מה. מה קרה בסוף? כמובן שזה פייק, זה פייק ניוז. מי הפיץ את זה עוד? לא יודעים, מישהו פתח יוזר. לא, מי הפיץ את זה עוד? כמובן אחרי שקיבל את הפייק ניוז. גלי ישראל ראו את זה, אחרי כמה דקות שיתפו את הדבר הזה. אייס עשו צילום מסך. אייס עשו צילום מסך לפני שהם... אייס זה רשת, כאילו זה אתר כזה, הברנג'ה. פרסום, ברנצ'ה. הנה קורבן לפייק ניוז הזה, רדיו גלי ישראל צייץ את דבר פרשתו של אבי גבאי בעקבות הציבור. אבל הם, אבל הקטע, תראה מה הם עושים, הם מפרסמים את זה בלי להתייחס בכלל לתמונה שהראית, אנו אומרים, ידיעה שלנו. עובדה, רסמי, עובדה, בדיוק. והם נפלו. וזה לא נכון. ברור שזה לא נכון. אבי גבאי התמודד בבחירות. אבי מתמודד. אוקיי. אולי יכול להיות שהם הראשונים שדיברו על זה. גבאי הכריז על מסיבת עיתונאים, ואז התחיל החרושת השמועות. כן, אבל אז מישהו הסתלבט. זה כמו שאני אגיד, אני מכריז על מסיבה, ומישהו יגיד, זה הלוויה שלי. בוא תראה איך עשרות אלפים, אולי מאות אלפים אנשים הפיצו פייק ניוז, אומנם לא פוליטי, אבל תראה באיזה קלות אנחנו עושים את הדבר הזה. תראה, השבוע אין מי שלא נתקל בפוסט הזה שאומר זה עשו קופי פסט לדבר הזה שמעכשיו, מהיום, כל התמונות שלך וכל הדברים שהם של צוקי, ואם אתם רוצים, אז יש את אמנת רומא, זה בעצם אמנת רומא, זה יגן עליך,
כאילו עכשיו... למה רומא? אבל למה לא בגדד? די כבר עם הרומא הזאת, אוקיי. כאילו עכשיו, כל עובדי פייסבוק עוברים על מי שיתף ומי לא, והם גילו, אוקיי, אני שיתף, אז לא, אז לא נגע. אז רגע, מה שהם עושים זה, הם עושים עכשיו, הם מבקשים לך לעשות קאט ופייסט, וכולם מתחרים על זה? כן, בדיוק, אבל אין כזה דבר. פייסבוק לא מתכוונת להפוך את כל הדברים שלך לפרטיות, גם ככה זה כן. אני רוצה להגיד לך, זו הסיבה. שסמפדוריה נתנה שביעה לרומא. זו הסיבה, המנת רומא הזאת. הם חטפו את הקריזה, כי כל השחקנים של סמפדוריה שיתפו את הפייק ניוז, והם קראו אותם שבע. בואו נראה הודעה מאוד מאוד מעניינת. כולנו אוהבים קצת להתעסק בענייני הזימה והסקס של חברי כנסת. ברור. שולח לי הבחור הזה לפני יומיים בבוקר את ההודעה הזאת. סיפה בלעדית. חק שנתפס על חם בבושתו בלינק הבא, צפייה בגיל 18 ומעלה בלבד. לזה בליכוד לא ציפו, בסגנון גליצ'י כזה. סרטון, מצלמת ההבטחה, ותראו, ממי השולח? משטרה. עכשיו, מה רואים כשלוחצים על הלינק? אני בלחץ. הוא יספר לך, הוא יספר. מה רואים? הסרטון לא מתניע, בוא נקרא לזה ככה, ואז אומרים שהוא לא זמין, ויש מסך מטושטש, ואם אתה לוחץ עדיין, אז זה פשוט לא מגיע לשום מקום, וזה עוד דרך לאסוף עליך עוד קצת מידע. אחד, שתיים, להשמיץ את הליכוד, כי אתה עוד פעם בליכוד הזה. אין ספק. זה גם הכיוון שאני על השטרה. אתה רוצה לשמוע משהו? כי אם היה כתוב שם של מפלגה אחרת, אף אחד לא היה לוחץ על הלינק, כי זה לא מעניין, תאמין. לא, אבל גם יש עכשיו פריימריז בליכוד. רגע, לא, תקשיב, יש פריימריז בכל הגדול. זאת שיטה להשגת מידע, והנה תראו עוד שיטה להשגת מידע. איך משיגים מידע? שוב, זה לא פייק ניוז, אלא דרך להשיג עליך מידע, אוקיי? שימו לב, לא יודע אם ראיתם הודעה בתשלום של ביבי נתניהו שרצה בפייסבוק בשבועות האחרונים, שביבי קורא לאנשים, תכף נראה את זה, ביבי קורא לאנשים, אשמח אם תכתבו לי מה דעתכם עליי. אם זה מעניין אותו, מה דעתכם האישית עליו? אבל לא, אבל פה כתוב ממומן, אבל אתה צריך להסביר לאנשים מה זאת אומרת לאסוף עליהם נתונים, רותם, כי לא יודעים כולם מה זה אומר. יפה, היה לי על זה ויכוח. דאטה. היה לי על זה ויכוח עם יורם, האם לתת את זה, אמרתי לו, תשמע, לא כולם יודעים שיש פה טריק בעצם. מה? לחצת. תראה, מלא אנשים עשו מזה צחוקים, אוקיי? בואו נראה. הם כתבו, זה בוט הרי. תראו. הרי אתה מתקשר שם עם בוט, כמו של דומינוס פיצה שיש לה בוט כזה, אז ביבי בוט, אוקיי? מה דעתך? לא. תודה על תשובתך, בכיף שלי. אוקיי? אנשים, מלא אנשים שיתפו. אז אוקיי, אז אנשים עשו את הצחוקים, אבל מה הם בעצם לא יודעים? ברגע שאתה הגבת, אז ביבי, הוא מסמן את הסנטימנט. אם מישהו כותב לו, אני מת עליך וזה וזה, הוא צובע אותו בוורוד נגיד, אוקיי? ואם מישהו כותב לו, אדום לא אוהב. אדום לא אוהב. או שחור. הרי פייסבוק, אנחנו בדרך כלל מתקשרים עם האנשים שהם באותה דעה שלנו, אז כל המעגל שלך הופך לצבוע. כי אם אתה ביבי ויש לך 2.2 לא יודע, כמה מיליוני אנשים, סביר מאוד להניח ש-20% מהם הם דווקא טרולים שמטרילים אותו כל היום, וכל מיני ערבים ששונאי ביבי, כאילו, אתה יודע, ממדינות בחו"ל, כאילו... אבל ככה הוא יכול לעשות את ה... אתה יודע, כמו שלבים של גדרות. עבורי זה משהו שהוא אמור לעשות. כדי לשלוט קצת יותר נכון בכמות העוקבים שלו ולדעת איזה, איך לנתב את זה. יש לו. כן, אבל אנשים צריכים לדעת, מה הכוונה לצבוע בני אדם ברשתות החברתיות. והכוונה היא היום, כשמישהו, לצורך העניין, מוציא סרטון לרשת, כל פוליטיקאי הכי מתחיל, כל חבר מועצה, כל חנות, הוא לא מפרסם את זה לכולם. הוא מראש שם רשימות של מיילים, רשימות של משתמשים, רשימות של חברים בקבוצות. מראש הוא מכוון לקהל יעד מסוים. איך הוא יודע מי קהל היעד הזה? בדיוק על ידי הסמסים האלה, הסרטונים האלה, המשימות האלה, בוא תגיב, בוא תכתוב, בוא תזה. ככה הם יודעים עליך. עכשיו, הרבה פעמים אתה לא רוצה שידעו עליך דברים כאלה. זה הדרך שלהם, והמאגרי מידע האלה, מה שנקרא דאטה, גם נמכרים. זה לא חוקי. בעולמות הדאטה והביג דאטה, זה הדבר הכי יקר. הכי יקר היום. זה המחצב הכי יקר. יש לנו זמן לפייק אחרון. יש אחרון, גם מהשעות האחרונות, שוואלה, אין לי תשובה. בואו תראו. גנץ בוש. האם הוא קנה פה בוטים? תראו. אתה קיבלתי אותך מזה, זה מראות. כן, קיבלתי את זה. נכון. עכשיו תראו, היא עלתה את זה, והיא כותבת כשאתה חדש בזה, ועדיין לא יודע לשלוט בבוטים שלך. עכשיו, אמרתי, בוא נבדוק, זה ממש בשעות האחרונות. הלכתי ליוזרים האלו, כולם טורקים, חלק היו נראה לי אמיתיים, חלק בטוח בוטים. האם הוא קנה את זה? וואלה, אין לי תשובה. הכל על הבוטים. אין לי תשובה, אני לא יכול להגיד לכם האם הוא קנה בוטים או לא. תשמעו. חגיגה. אני צריך להגיד לכולם תודה. אני אומר תודה, קודם כל ליורם שבאת אלינו, רותם כרגיל, תודה. אני הולך...